דברי סיום, הרב הראשי לישראל, הגאון הרב דוד לאו שליטא. עמדנו כעת בתפילה. עמדנו וביקשנו ליד הקבר של אמא, אמא רחל. היא אמנם אמא של שניים מתוך 12 השבטים, אבל רחל מבכה על בניה, כל כלל ישראל בניה. עמדנו בתפילה מכאן, ביקשנו מהכותל המערבי, פנינו ממקומות קדושים נוספים, עמדנו בתפילה מן המזרח, מאוסטרליה, דרך אירופה, דרך דרום אפריקה, דרך צפון אמריקה, דרך דרום אמריקה, ביקשנו מקצוות תבל מבורא עולם, בקשה שיחוס וירחם. ביקשנו ואנחנו עומדים ומבקשים, ריבונו של עולם, אשר בידך נפש כל חי ורוח כל בשר איש, אנחנו נעשה את ההשתדלות שלנו, אנחנו נעמוד ונעשה מאמץ גדול, נשמור על כל הכללים. מי שאינו שומר על הכללים הוא מסכן נפשות, הוא פוגע בחיים של אנשים. אין לנו רשות להקל ולזלזל אף לא בכלל אחד. ניזהר מהתקלויות, נקפיד על כיסוי פנים, נקפיד על ניקיון, נקפיד וניזהר וניטול את החיסון. אנחנו נעשה את ההשתדלויות שלנו כדי לזכות שהקדוש ברוך הוא יראה את ההשתדלות שלנו, והקדוש ברוך הוא יזכה אותנו בבריאות איתנה, שהחולים יבריאו, שהבריאים לא יחלו, שהמגפה תסור מעלינו. אני מבקש להודות גם לכל אמצעי התקשורת שאפשרו לנו להגיע לקצוות תבל וליצור תפילה משותפת לכולם כאחד, וכאיש אחד, בלב אחד, נפנה אל בורא עולם ונבקש ממנו, ריבונו של עולם, הושענה והושיענה, אבינו אתה, נבקש ונייחל לעמוד כולנו בהר מרום הרים במהרה, להודות לך על החסד, על הישועה ועל השמחה שאתה תביא לכל כלל ישראל.